אני מסיים עכשיו ביקור מאוד מרשים בבסיס חיל האוויר בפלבחים. אני רואה כאן את מיטב הנוער, מיטב האנשים והאנשים שלנו, שהם מפעילים כלי טייס יום ולילה כדי להילחם באויבים שלנו באיראן ובגרורותיה בזירה רחבה מאוד. ההישגים מאוד מרשימים והפיתוחים בדרך. אני רוצה גם להודות להם על יום הולדת, על ציון יום הולדתי בצורה מאוד יפה, מאוד מרגשת. אני מבקש לברך את הנשיא טראמפ על ההישג המרשים שהביא לחיסולו של ראש דאעש אל-בגדדי. זה משקף את הנחישות המשותפת שלנו, של ארצות הברית ושל כל המדינות החופשיות להילחם בארגוני הטרור ובמדינות הטרור. ההישג הזה הוא ציון דרך חשוב, אבל המערכה עדיין לפנינו. אדוני ראש הממשלה, התייחסותך מדינת ישראל קרובה למלחמה. ככל שנהיה חזקים יותר, השאלה הזאת תהיה פחות רלוונטית. משום שאם מלחמה תחפה עלינו, אנחנו ננצח בה בצורה מאוד מכרעת. מה שראיתי כאן היום בבסיס חיל אוויר, זה את מיטב האנשים עם מיטב הפיתוחים וכלי הנשק כדי להבטיח שכך יהיה.